סטאר פלאס. שאני חושב שאני מרשה לעצמי לומר שהרבה אולי לא מכירים. היא חברה שמייצאת מוצרים יפהפיים של פלסטיק מעוצב. אני מאוד שמח להזמין את טל בר-אור, נציגת החברה, לקבל את האות יחד עם חברת הוועדה, דוקטור סיגל שלח, מנכ"לית טבת. יואי. נעשה את זה קצר. אז חברת סטארפלסט, כמו שנאמר, זו חברה שמייצרת מוצרי פלסטיק. אנחנו יושבים באזור התעשייה אלון תבור שבעמק יזרעאל. אנחנו מעסיקים 25 משתקמים בני 21 ועד 60, בעלי מוגבלות התפתחותית שכלית, שבעבר הוגדרו כאנשים בעלי פיגור שכלי. בתחילת הדרך פגשנו משתקמים שהיו סגורים בבתיהם 24 שעות ללא מס וללא תעסוקה בעצם, מנודים ומרוחקים מהחברה וללא כל עתיד חברתי או תעסוקתי. חלקם הגיעו אלינו ממעשים שבהם לא הייתה להם תמיד עבודה, וחלקם ממרכזים לבעלי צרכים מיוחדים. כיום אחרי תהליך של שנה, אני גאה לומר שאין הבדל בין עובד מן המניין לבין עובד משתקם במפעלנו. ויום יום, שעה שעה, אנו חורטים על דגלנו את נושא האחריות החברתית, ופותחים את שערי הארגון לאוכלוסייה שכמעט בלתי אפשרי לפתוח עבורה חלון הזדמנויות לשוויון. עובדי מנהלי סטארפלאסט נחשפים אל המשתקמים, וחשיפה משדרת תחושת ערך מוסף, שהחברה בהם עובדים לא עוסקת רק בשורת הרווח, אלא שיש בה חשיבה ערכית ותרומה לקהילה. ובנוסף לזה, היעד המרכזי שלנו להוות דוגמה לתעשייה ולהוכיח כי ניתן לחולל שינוי תפיסתי, חברתי ועסקי, שלמרות המוגבלות לצדה חי האדם, הוא יכול וזכאי להיות אזרח, תורם ונתרם, ולממש את זכותו ואת הפוטנציאל שלו, כמו כל אחד אחר מאיתנו. חשוב לי להודות למנכ״ל שלנו, דני שוורץ, שלא יוכל להגיע היום, לטל סיגלר, מנהל המפעל, לרחל לוי, הצלמת שלנו, שבלעדיה זה לא היה קורה באמת, למרות כל המלחמות זה לא היה קורה. אלה גונמן מחברת פתם ודוריס האדון מתלמים, שלמדתי היום שהם נקראים המגזר השלישי. בלעדיכם ובלי הליווי שלכם כל זה לא היה קורה. וכמובן למומו אסף, לתמי וענת על הערכה ארוכה ועל האות. בשנה הבאה נתראה עם פרס. תודה רבה.